אז מה כל חברים? כאן הוא וידרנו חדש. עוד פעם למדריך סירה מנייר, אבל הפעם הוא מובן. מה זאת אומרת מובן? נכון בסרטון הקודם שעשיתי סרטון לברכה מנייר, ואני לא ממש הבנתם את זה הפעם, זה יהיה מובן. דבר ראשון מקפלים מהחלק, לא ככה, לא ככה, מכאן מהחלק הזה לסוף, כאילו ככה. שזה יהיה לכם ככה. אם שזה ככה, תראו עוד פעם לאורך, ועוד פעם תקבלו את זה ככה. ואז שיש כבר את זה, אז תפתחו שוב פעם שזה יהיה ככה. ומהצד הסגור, כי יש גם כזה פתוח, וגם סגור. אז מהסגור עושים משולש. אני אראה לכם. אז הנה ככה משולש. המשולש צריך להיות כאילו לאמצע. ככה. ועוד אחד לכאן, לאמצע. נחזור לכם מתי שנעשה את המשולש. טוב, אז ככה זה צריך להיות. ואז יש לכם את זה, שזה פתוח, כאילו. אז יש לכם את זה, את החלק הזה, שאתם מעלים אותו למעלה. ועכשיו נשאר כאן חלק אחד. אתם מעלים את החלק שהיה פה למעלה. אתם רואים, אני העליתי אותו. וכאן אין עוד כלום. ועכשיו אני מעלה אותו גם מכאן. ככה זה צריך לראות. ואחרי זה מבפנים, כאילו, יש לכם את התורים, יש גם, צריכים לעשות ככה, להכניס את המשולש האחורי, כאילו, לכאן, לבפנים. שאתם רואים עכשיו אין את המשולש הזה, המשולש שהיה פה, בפנים. אותו דבר גם כאן, מכניסים מבפנים, שמים את זה ככה, ועוד הפעם. אחרי זה מעתקים את המשולשים, מעתקים הכל. ואז פותחים, יש לכם כאן חור. יש לכם כאן חור. אז אתם עושים, מושכים את זה כאילו. אם זה לי לא יצא טוב, ולכן זה יצא טוב, אם תעשו את זה מדויק. אוקיי, זה יצא לי בקטנה טוב. בסדר. ככה זה צריך לראות בסדר. ואז אתם מושכים, נכון יש לכם ריבוע ויש לכם צד כזה פתוח, אז אתם עושים כזה. לפני אחזור לכם אני הולך להביא דף חדש כי זה לא יצא לי טוב. טוב, אז הנה הבאתי דף חדש, אני רק אעשה את הדברים. מי שלא הבין, אז שירשום לי בתגובה, כן, אני אעשה את זה בתגובות. מי שלא הבין למשל את החלק של המשולש הזה, שכאילו אני עושה אותו אחורית, כאילו בשלב הזה הסתכלו. בחלק איפה שעושים את זה, את הדבר הזה, אם מישהו נתקע בזה, שיגיד לי, אני אתקן אותו. כאילו לא עכשיו,
אחרי הסרטון. ואז שזה יהיה לכם ככה, אנחנו כאן, אתם מעתיקים את אלו, יש לכם כאן את החור, כמו שהראיתי לכם, מקפלים, חכו, לא הדקתי אותו טוב, אחרי זה מעתיקים כמובן, ואז מפה יש לכם כזה כאן, מושכים את זה לכאן, עושים כאילו, מפה מושכים את זה לכאן, אתם רואים, ככה, שזה יראה לכם כמו משולש, כאילו, ככה, ואז יש לכם פה עוד חור, אתם רואים? ופה אף אחד לא צריך לשאול אותי כלום. יש לכם צד פתוח ויש לכם צד סגור שאי אפשר לעשות ממנו סירה. יש לכם בצד הפתוח ומשכים וסירה. בבקשה. אם אתם רוצים, זה חלק שלישי על הכנת טוס מהיר, אז שירשם לערוץ, שנגיע ל50 מנויים אני אתחיל כבר לעשות לייבים של דברים כיפים, כאילו לעשות לכם דברים וסרטונים, לא סרטונים, אני אעשה לכם פשוט דברים, וזהו, ביי.